בניית הקורס שלכם תתבצע תמיד בתוך מאגר הידע של הקורס, והשלב הראשון בבנייה יהיה תמיד הוספת תיקייה או נושא בשפת היילרן. בתוך אותו נושא תוכלו אחר כך להוסיף קבצים, קבוצות דיון, סקרים וכדומה. להוספת נושא, לחצו על כפתור הוסף, הנמצא בפינה השמאלית של המסך, ובתפריט שנפתח בחרו בנושא. כעת, בחלון שנפתח, הקלידו שם לנושא. במידה ואינכם רוצים שהסטודנטים בקורס יראו את הנושא כבר עכשיו, הסירו את הסימון מהצג במאגר הידע. בשדה אופן מיון תוכלו להגדיר כיצד יוצגו הפריטים, קבוצות דיון וכדומה בתוך הנושא אשר יצרתם. לסיום לחצו על שמור והמתינו לאישור המערכת שהפעולה בוצעה. לחצו אישור לסיום ובחלק הימני של החלון תוכלו לראות את הנושא החדש. שימו לב, על מנת לאפשר לכם להוסיף נושא נוסף, היילרן ישאיר את טופס הוספת הנושא פתוח. אם אינכם מעוניינים בהוספת נושא נוסף כעת, סגרו את החלון.